רציתי לשתף אתכם במעשה של חסד. מעשה של חסד. הצדיק הירושלמי רב אריה לוין, אדם מיוחד, אדם באמת באמת מיוחד. לא אני אשתתף לו את המחמאות, אבל יום אחד הוא הלך עם הילדים שלו לירושלים, שם יש את האזור של ליפתא. לפני עוד קום המדינה היה שם בית משוגעים, בית חולי נפש. עבר שם הרב עם הילדים שלו, פתאום הוא שומע צעקות נוראיות, צעקות נוראיות. הוא לא מבין מה זה הצעקות האלה. בינינו, מבית משוגעים יכול להיות הרבה מאוד צעקות. סליחה שאני אומר, לא צריך להתרגש, לא כל צעקות צריך לבדוק מי זה. היה פעם איזה אחד עבר ליד בית משוגעים, שומע צעקות, 75! 75! הוא לא הבין מה הם צועקים. כל החבר'ה שם, 75! 75! בוא נראה מה הם צועקים שם. הוא עולה על החומה, איך שמרים את הראש, הוא חוטף ביצה בפנים, שומע את המשוגעים צועקים, 76! 76! לא כל דבר שהמשוגעים צועקים צריך לבדוק, אבל רב אריה לוין שומע צעקות נוראיות מבית המשוגעים. הוא מחליט ללכת לראות מה זה, והוא אומר לילדים שלו, רק שנייה לפני שאני נכנס לבית החולים, אני רוצה לעבור, פה יש חנות של ממתקים, בוא נקנה קצת ממתקים, אולי אפשר לשמח שם מישהו. תראו מה זה בן אדם, קנה ממתקים. ניגש לבית החולים, מקדים את פניו איזשהו אח, אומר לו, מה אתה רוצה פה אדוני? אומר, מה זה הצעקות האלה? מסביר לו, אח, תראה, עם כל הכבוד, אני אגיד לך, הבריטים עכשיו הם אלה ששולטים. והם פשוט מאוד, הם לא יכולים לתקצב תרופות לכולם. אז הם החליטו, הנהגה מסוימת, שמי מקבל תרופות הרגעה? רק מי שיש לו משפחה. עכשיו, אחד החולים פה, לא על אף אחד מישראל, פליט שואה, איבד את כל משפחתו בשואה. אין לו אף אחד, ממנו אין לו משפחה, על פי הקריטריונים שלו, שלנו פה, לא מגיע לו תרופות. ולכן הוא צועק, מה נעשה? אומר לו, רב אריה לוין, איך קוראים לבן אדם הזה? אומר לו, נוח, נוח פודצקי. רב אריה לוין אומר, מה? נוח פודצקי? מה אתה מדבר? הוא חי? יור, משפחה שלי, הוא יצא מהשואה, תראה לי אותו! האח מוביל את הרב לעבר המיטה. הרב ניגש לבן אדם הזה, נוח! מחבק אותו, מנשק אותו. מה שלומך? עכשיו המשוגע לא כל כך מבין מה קורה פה, אבל למה לא? הוא מביא לו את הממתקים, הוא אומר לו, כך זה בשבילך, מה? אתה משפחה שלי, איזה זכות לפגוש אותך. מאותו יום, פעם בחודש, בראש חודש, רב אריה לוין היה מגיע למיטה של אותו חולה, משמח אותו, מדובב את ליבו, מביא לו קצת ממתקים, לשמח אותו. אחרי שנים רב אריה לוין נפטר, בשבעה הגיע אדם עם כובע קסקט, כובע מצחייה כזה לעבר הילדים של רב אריה לוין, ואומר להם, תשמעו לי, קוראים אביגדור. אני רוצה להגיד לכם משהו. אני הייתי אח בבית החולים, בחולי הנפש בליפתא. אבא שלכם, אני לא יודע אם אתם יודעים את זה, אבל היה שם אדם חולה בשם נוח בודצקי, מה שאני סיפרתי לכם. לפני שהוא נפטר, הוא ביקש מהאח הזה לבוא ואמר לו, תשמע אדוני, אתה מכיר את הרב הזה שמגיע כל חודש אליי? אני לא מכיר אותו, הוא בכלל המשפחה שלי. אבל תדע לך, אומר לו החולה, בזכות הרב הזה אני חי. בזכותו אני החזקתי מעמד. הייתי חי מחודש לחודש לראות אותו, הוא היה משמח אותי. הוא היה נותן לי תקווה, הוא היה נותן לי סיבה לחיות, אני חייב לבן אדם הזה את החיים שלי. אז תדעו לכם שאבא שלכם עשה מעשה גדול מאוד. תקשיבו טוב יקיריי, אם אותו אח לא היה שומע את זה מהחולה, אף אחד בעולם לא היה יודע את זה. תראו מה זה גדולה של בן אדם, לחשוב על השני, להיות אכפתי, לא רק רוח וצלצולים, לא, אנחנו מבקרים את הפצועים בבתי חולים, זה נהדר, מחבקים את תושבי הדרום, נהדר, אבל למה דווקא לאור המצלמות? אני לא אומר, הגדולה האמיתית היא, לחפש את הלב של השני, גם שלא רואים אותי, גם שלא אף אחד לא ידע, רק בשבילו, להציל נשמה יהודית. מעשה אחד של חסד, אבל אמיתי. בהצלחה.